בכלל? מה עשית? מה עשית? אפילו פריימריז, כל זה לא אומרים לי, יש עתיד, אין לך פריימריז. פריימריז לא עשית. מה עשית? מה עשית? עשתה, פעם אחת יורדים עליי כל הזמן. וואו, ממה? מהסתה, משקרים. תפסיקי עם ההתנסות הזאת. כאילו אתם אחראים על הפריפריה. בפריפריה גם מצביעים ליש עתיד. ומצביעים למחנה הממלכתי. ואין לכם בעלות על הפריפריה. ואין לך אפילו בעלות על החרדים. מתי בכלל דיברתי עם חרדים לפני שנכנס לכנסת? מה את יודעת בכלל על העולם הזה? כל מה שאת... אני לא קיללתי אותך פעם אחת. הנה אני אומרת לך, פעם אחת. כל מה שאמרתי עכשיו זה עובדות מוצקות. הבעיה, אני, הנה רוצה להסביר לך, את מי? אני? יא חצופחת, אני שונאת נשים. מה שאני עשיתי לנשים את ב-10-20 שנה לא תעשי.